חיי האדם כוללים כל מיני מצבים. זה לא מצבים לא כל כך בריאים שייכים למציאות האנושית. בעולם הזה נמצא אדם בשני סוגי מצבים. א', בריאות מבחינה גופנית ומוסרית, זו אפשרות אחת. יד שני, מחלה. המושג אדם כולל את האדם בכל מיני מצבים. עלינו להכיר בעובדה מציאותית זו. אז כן, לעומת האדם של לכתחילה בכל תוקף בריאותו, אנו נפגשים בפרשיות הזוי המצורה באדם השרוי במצבים של גיעבד, של חושות ופגיעות בריאותיות, קדושה וטהרה אין בריאות. טומאה היא חולניות וטמטום. כלומר, צריך להבין, זה מה שראיתם פה הרבה ללמדים, צריך להבין שכאשר אנחנו מדברים על זה שהתורה ניתנה אל בני האדם, ותורה דיברה תורה בלשון בני האדם, והתורה מופיעה אל האדם וכו', היה מקום להגיד שהתורה מופיעה אל האדם שהוא בריא, זה נקרא אדם. אומר הרב, לא, אדם זה גם שהוא בריא וגם שהוא חולה. לכן אם אני אומר שהתורה מופיעה אל האדם, זאת אומרת שאני צריך להבין מה התורה רוצה מהאדם בבריאותו ומה התורה רוצה מהאדם בחולניותו. כי אם אדם זה לא מצב של מישהו חולה, אז יכולה שאדם חולה, נכון? אז לא יודעים שאני עושה חשבון נפש. למה אתם חשבון נפש? כן? כי יכולה, אם אדם זה רק שאני בריא, אז אם אני חולה, חולה, כן? חולה, מה לעשות? ונראה לך, רופא הראשון, אני רוצה, אני כן רוצה, אני לא רוצה. למה שאדם חולה הוא צריך להשיג תשובה, הוא צריך לרפא את מידותיו, צריך לשמור על גופו, למה הוא צריך? הוא צריך, כיוון שהתוקף התורה ניתנה לאדם, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מתגלה אצל האדם גם בלכתחילה וגם בדיעבד. זו הסיבה. אבל צריך לדעת שטומאה זה חולניות וטמטום. המצב הרצוי להגיע איש לאדם ולהיותו בריא בכל שיעור קומתו לרמה חברה ושל תגידיו. אבל אי אפשר להתעלם מכך שצריכים אופים להגיד כל מיני סיבוכים ועובדיות וזיוטות ולגרש להם נסתקים לכלל שניתן רשות לרופא לרפות. למה הרופא צריך רשות לרפות? כי זה לא הגוף שלה. כיוון שהגוף הוא לא זה הרופא אלא הגוף האלוקי, וכיוון שהקדוש ברוך הוא נמצא גם בבריאותו וגם במחלתו, אז לכאורה מניין הרייס ויכול לבוא לרפא את הגוף, שזה מהלך אלוקי, מכל בכלל אנחנו לא יכולים להתכנס במקום הזה. אלא נביא אותנו חזל. איך? כל דבר. נכון, כל דבר, באמת. מלחמה, הכל. איך? מלחמה גם. מלחמה, איך הולכים מלחמה באמת? זמנו, איך היו עושים מלחמות? יש דיני מלוכה ומלחמותיה? דיני מלחמה, דיני מלכים ומלחמותיהם. נכון? מלחמה לא תסתם ככה. תודה. שום דבר לא תסתם ככה. כל דבר צריך הוראה רוחנית. נכון? בזמן המלחמה זה היה או המלך, או הכהן הגדול, או האורים והתומים. מה? היום יש דיני מלכות, זה מה שאומר הנציב, זה האמת שאלה. הנציב זה ידוע, והרב במשפט כואב, והתשובה הידועה כמו שם, שגים אני חושב, שמלמד אותנו, שהיום, כן, מלמד לנו הרב שכל מה שהיה אז הסמכות של המלך או של הכואב, היום עוברת, רק הבאת הוא סודר, למי שמעניק את המלכות, הוא באמת מגדיר את הרשות לצאת או שלא לצאת. כן? אחרי אנחנו מתייחסים אליו. אחרי אנחנו מתייחסים אליו, אחרי אנחנו נראים זמן. רוזים שהיה אמר. פלח שמה. אם זה חסם עליך, היה חתכת ראש ממשלה. אני פה מפריק כל העסק. יש הגדרה. יש הגדרה. כן? הרבי אמר שהאדם בעצם נמצא אדם גם אחרי שהוא בריא וגם אחרי שהוא חולה. אדם בעצם נמצא את זה לרופא לרפא אותו. אדם חולה זה לא המצב, אלא לכתחילאי. הוא נשאר לאדם, אז... איך? זה אותו דבר, הוא נשאר לאדם. אבל הוא אומר לך פה הרב,
שקדושה וטהרה הם בריאות, וטומאה זה חולניות וטמטום. אז כשאני מדבר על אדם חולה, אתה מדבר על אדם טמא. ואדם טמא לא מועיל לעולם, רק מזיק לעולם. לכן אדם טמא צריך לרפות אותו. אבל צריך רשות הרופא לרפות, כן, ולכן אנחנו אומרים גם שהרופאים צריכים להיות ישרים, כן, לדעת את הערך שהקדוש ברוך הוא נתן להם בידיים, ולהיות זהירים בעבודתם, ולהיות נשארים בעבודתם. למה? כי אם ניתנה להם רשות לרפות, הם צריכים לעשות את זה בצורה הכי נכונה. יש לנו הרבה זמן נגיע לזה. כן, היום כדי שהרופא שניתנה לו רשות לרפות, יעשה את הניתוח כמו שצריך, זה הולך רק בשרה, במקרה הטוב. כן? אם אתה לא הולך בשרה, אתה הולך על סכנת הסבלרים. זה לא פשוט, זה לא אמור להיות כך. אבל כי לא מבינים שניתנה רשות לרופא לרפות. ניתנה רשות לאקדמיה, לייצר רופאים, אז ככה זה נראה. סגור סוגרן. בפרשיית עזרי המצורע בולט הדבר במיוחד, כי אני דברים רבים של שינויים או דייקותו. לעומת עצב אחרים הרצוי, והראשון בהם הוא הפגיעה בכוח הדיבור של האדם. הגדרת מהותו של אדם כבר מתחילה נושא ראשית היא האדם המדבר. ויהיה האדם לנפש חיה, ובתרגום נפש חיה אומר התרגום רוח ממלא. רוח מדבר. זה נקרא אדם חי. האדם החי הנורמלי מתגלה בתור ממלא, בתור אדם מדבר. המדבר כמובן מה שצריך לדבר. ולא לשון הרע. אז עוד פעם ההגדרה. ויהיה האדם לנפש חיה, מה זה אדם חי? אדם מדבר. הרי אדם מדבר, זה אדם מדבר כאשר, בדיוק, כאשר הדבר הזה הוא נמצא על גופו, וזה מה שהוא מדבר. אדם מדבר זה לא אומר שכוח דיבור, תתחיל להריף. לא, קודם כל הגדרה של פסקה אחת. הדבר הזה הוא נמצא על האדם, חופף את כל גופו. עכשיו, האדם מתחיל להפעיל את כוחותיו, אבל כל כוח אמור להיות מופעל, לפי הלבוש האלוקי שנמצא עליו. הכוח העיקרי הוא כוח הדיבור, אבל כוח הדיבור צריך מובנה לכיוון הצד הנכון שלו. כן, מה העניין כוח הדיבור של האדם? לנו הרב, חשוב מאוד לחזור לדבר הזה, כוח הדיבור של האדם עניינו לגלות, להוציא אל הפועל, לבטא את מה שיש בפנים. מחשבתו של האדם מתגלה בדיבור. האדם הבריא הוא יצור שיש לו גוף, ובתוך הגוף יש נשמה. ואי פעם והפעם נשמת חיים, ואי האדם לנפש חיה, בעניינה את הנשמה המיוחדת הזאת התגלה. כלומר, כל עניין הדיבור זה בעצם להגיד לגוף, האדם אומר לעצמו, מה הנשמה שלו רוצה. זה יהיה הדיבור. אין ערך אל הדיבור. מי חושב שהדיבור זה יושב לפי שולחן ולהריץ דחקות, משזה בכלל לא ניתן כוח לדיבור. זה שטויות. כי דחקות כרדוע זה לא דבר הנשום. דחקות זה דבר היצורי, הגלבול, הגאווה, כל מיני דברים אחרים. אבל לא נשאר זה נוצר דיבור. הדיבור נוצר כי כן, אז הנשמה היא מאוד פנימית, והאדם צריך לבטא את מה שהוא עובר בפנים, אז בפעם הזה זה כמו כוח דיבור, כוח לדבר. כשחזר מתבטאים לזה מקום, שחזר גם הרמב״ם, שידומה נראה את השמונה פרקים, כמו שהרמב״ם אומר, שאומנם הפה של האדם, כן, הרמב״ם הידוע, הוא יכול לאכול איתו, הוא יכול לשתות איתו, אבל כל מטרת היד לאכילה והשתייה זה שהגוף יהיה בריא כדי שהנשמה תתגלה לו בצורה הכי טובה, מעבר לזה אין ערך. אבל היום יש לנו יוצאות, נכון? יש לנו נקרא מטבעות או פאבים או לא נרחיב, שהפכו את כל היוצאות. אומרים לנשמה שמי בבית קצת זמן בנת הפוח, והולכים במקום לגרות את הנשמה ולהוציא אותה החוצה, אתה יושב לכיסא ומכניס פנימה, כן? ואחרי זה נראה מה שיוצא לך, זה דברים מאוד חביבים. זה מה שיוצא אמיתי, כן?
חמור מאוד את זה כך. עכשיו תא שאדם יתגלה בדיבור, אדם בריא הוא יצור שיש לו גור טוב ואת השמיים יש לו פרים ויש לה. אם יש לך שאתה לא יודע, האדם בריא ואתה חונן לאדם דם. ומנשמה זה נפך תמיד תאוריי, ומעניינה של כוחות האלה להתבטא. אז אמרנו פעם, השתתים עליו ב-18, שכל הברכות הולכות הפוך. כל הברכות הולכות סלח, לנו אבינו כי חטאנו, ואין נא ועוניינו, שיבה שופטינו. חוץ לברכה אחת. בעיקר אתה חונן לאדם דת, היא מתחילה הפוך. היא מתחילה, אתה חונן לאדם דת. לא כתוב, חוננו דעה דעה ואזו, אתה חונן, אפילו הגדרה, אתה חונן לאדם דעה. אז הרב כותב בעולת ראייה שזה לא לחינם, בגלל שזו התחלה. התחלה יש לנו לדעת שכל הדעת שלנו הוא ממנו, כן? וכן שהיא ממנו, אז כל השכל והמחשבה והנשמה שנמצאת לנו זה רק לגלות את רצון השם. אם לא אומרים אתה חונן אדם דם, אם אומרים חוננו דם, אז מה זה הכוונה? אתם ראים את הדעת היא שלי, ואתם אומרים, תשמע, תעזור לנו, כן, תעזור לנו שיהיה דעת בריאה, תעזור לנו שיהיה דעת טובה, פעמים אנחנו נצליח, פעמים לא, אומר לא, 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 כל זה יותר גדולה, אתה חונן אדם דם, בלעדיך אין לנו דפת דעת, אנחנו נשאל כבהמות מזמור, היינו כמו חיות. אז לכן כבר מי שהיא כבר יש לנו דעת ויצירה אלוקית נטו, איפר נטו, נטו אלוקית. וזה עושה לי גרד את זה. האדם החברתי, כשאדם מדבר הרבה מדבר עם מישהו אחר. יש לי גם כתמון של אנשי מדע ופילוסופיה, האדם מדיני בטבע. מדיני אין פירושו פוליטי במובנו העכשווי, אלא חברתי. האדם חברתי מעצם יצירתו, לא כמו בעיה אחרי שנצרים כל אחד לעצמו. ויצור היצירה מיוחדת של האדם יש בו דעת, צכר ונשמה מיוחדים, ואין אותו חשיבות ספינית מיוחדת, אבל יחד עם זה הוא חברתי מדיני. האדם מדבר, בעצם עובדה זו הוא חברתי, כי הוא מדבר עם מישהו. כשאדם מדבר עם עצמו יש לו תופעה שמצריכה דירוג פסיכיאטרי. האדם מדבר מוציא לפועל מה שניתן לו לאחות הצכר והרגיש, הוא מבטא את משהו בתוכו על החברה האנושית. בסדר, אז זה נקרא האדם החברתי. תארת הדיבור. התרגום שנפש חיה כרוח ממל אלה צודק מאוד, למרות שיכולה זה לא פשוט, כי נפש חיה היינו יכולים להבין מה היה גם נפש חיה? נפש שחיה. איך פתאום הגיעו מנפש שחיה לרוח שמדברת? אז זה בכלל לא קרה זה כל הלילה. זאת אומרת יהודה, הנפש של האדם עוד פעם מתגלה מתוך הרוח הממללת שלו. יענו שמעת האדם מדבר, אתה יודע בדיוק מה הנפש לא נמצא. כשאדם מוציא משהו מהפה, אתה יודע בדיוק איפה נשמתו נמצא. אין זיוף. יכול להיות שהוא הכניס לנפש לו כל מיני דברים, כן, איומים, זרים, וזה מה שהוא מוציא. אז בנאדם יכול לדבר לרחפה יפה, בנאדם יכול לדבר לחוץ מאוד לרפת, ואז שוב הבעל לדבר בפוח לרפת. נו, אז... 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 שנה, שתיים, חמש, וגם אם עובד על כולם, אז קשור, שיעבוד על מי שהוא רוצה, קדוש ברוך הוא לא יכול לעבוד, נכון? לא, הרב אמר קשה, מה זה תחתו, אדם מדבר ככה, זה נורא... כן, אדם נורמלי, לא אדם תחמן, אדם תחמן, יש לו בעיות אחרות בעולם, יותר חמבורות. אדם רגיל, כשהוא מדבר, הוא מדבר איפה שנשמתו נמצאת, זה מה שהוא מוציא. כן, אם אדם מדבר שנאה וקנאה ותחרות, אז הוא מראה איפה נשמתו נמצאת ביחס לכל החברה שסביבו. אם אדם מדבר דברי אהבה, חן וחסד, אז זה מראה שנשמתו היא נשמה כללית שמקושרת אל כלל ישראל ולציבור שסביבו. אם אדם מדבר דיבורים שהם... שמגלים את המיוחדות שלו כלפי כולם, אז זה מראה שנשמתו היא מטפלת רק בצדדים הפרטיים שלו, הוא לא יודע לראות שוב צד חיובי ואף אדם אחר. כל אדם, סגנון דיבורו מלמד על מהותו. לכן, זה מה שאומר פה התרגום, שנפש חיה שנייה זה רוח ממלא לה. זאת אומרת, במה מתבטא החיים של האדם, החיים האלוקיים שיש לאדם,
בכוח הדיבור, שם זה מתגלה. מה שאדם עושים בכוח דיבורו, זה הוצאה מהכוח לרפואה שהצדדים האלה כי נמצאים בו. זה אומר ברשם, כן. מהותו זה כולה התורה, אין לו מה זה רבות מתורה. כולו זה ילקות שלם, שיותר מזליגה. נכון, אני לא מדבר, אז זה רוגה, שם הוא נמצא, זה מקומו, זה עניינו, אין לו שום דבר אחר. זה הבסיס. ויש עוד נושא. והוא נושא חינוכי. כן? שם עבד המעביר שיעור לפיו. כן? הצעמים הוא משתמש, כן, בסגנון חריף, כדי ללמד דברים מסוימים שהוא רוצה ללמד. אבל יש הבדל בין הסגנון שהרב עובדיה הוא לא תקיף מהבוקר עד הלילה. הרב עובדיה אדם מאוד חביב, כן, אדם מאוד מאוד נעים. כשהוא הולך לשבת בידו, בכנסת, תראו, אדם מאוד מאוד נעים. כן, מאוד חביב, מאוד עם עירת שמיים. כל מילותיו זה תורה, מה זה חוץ מתורה, אין לו שום דבר אחר. כן, אין לו עיתונים ולא ברבורים ולא... כן? אז זה בדרך כלל הולך. עצם דמות שיעור קומתו של האדם, עצם יצירת האדם באמיתיותו הנכונה והישרה, מתגלה בצערת הדיבור. דיבור שייך לסודיות מהות האדם. לאדם הנה חסר משהו מגילוי האדם. וכן, אשר מדבר כעוגן, הוא מתבטא באופן נכון, הוא אדם נכון ואמיתי. מכאן החשיבות הגדולה של ערך דיבור האדם, ולהפך הגדולות הנורא של הדיבור הלא נכון. וכן, אשר מראה המחלה יותר נוראה ואיומה, לעומת אשר שפתיי תפתח, בלשון טובה, בריאה ויפה, נפגשים גם בלשון מקולקלת. מצויה לתפילה אנחנו עם השם, שפתיי תפתח, השם תעזור לי שהפה שלי, השפתיים שלי יוציאו את מה שבאמת יצאו להוציא. אבל לשון הרע זה מציאות הפוכה. וחז"ל אמרו דברים חריפים נגד לשון הרע. שלושה דברים יותר נוראים לפי התורה, הם שליחות דמים עבודה זרה גילוי עבודה, שאין אצלנו מיד רגליה יעבור, ומדהים לכל זאת המוציא של לשון הרע שקולה כנגד שליחות דמים עבודה זרה וגילוי עבודה גם יחד. די בביטוי זה כדי להראות לנו תחומת הדבר. לשון הרע כנגד דיבורו של האדם מדבר, על כן הוא ארץ האדם, כמו שליחות דמים עבודה זרה וגילוי עבודה ויחד. בגרדיה נראה שטוב לספר לשם מה הגילו כפר בעיקר כמו אפיקורסות, כיוון ששפיחו דמים עבודת ועד לגלוי הרעיות זה בעצם השתרשות בכוחו של האדם שלא בצורה נכונה כנשמע ניסו. הרי הדבר הכי יסודי והכי חמור זה שאדם נוציח את הכוח העיקרי שניתן לו, שזה כוח הדיבור, במקום להוציא ממנו את עומק הנשמה התאורה והקדוש ברוך הוא נתן בו, ומשתמש בו בתור פלט של טומאות וחולאים שנמצאים לו בתוך הגוף, וארץ החברה יותר גדולה. כי מילא גילוי עריות, נגיד האדם על מישהו אחר, אבל זה אדם פרטי. כשאדם מוציא לחברה, אל הציבור, דברים שלא צריכים לצאת, זה הדבר הכי חמור, ועל כן הוא נהיה אחרי זה נקטורה וכו' וכו', תמשיכו אליו. אוי, אתה אומר, זה מה שאתה יודע? לא באותה? לא באותה, לא באותה.